לא אכפת לי מה שקורה לידי, אבל אכפת לי מה שאני עושה עכשיו. משהו כזה. עוד פעם, אתה מצליח להתרכז בעבודה, כאשר הדבר שאתה רוצה להתרכז בו מאוד חשוב לך, ושאר הדברים לא חשובים לך. ואז, כאשר יש משהו שחשוב לך, אתה אומר דברים אחרים, אז אתה אומר, אני מרוכז בדבר הכי חשוב. אתה מבין? כאילו, אתה מרוכז, אתה נמצא שם. לעומת זאת, אם העבודה פחות חשובה לך, או שיש דברים נוספים שחשובים לך יותר מאשר בדרך כלל, אז זה מסיחים מדעתך. ככל שיש יותר פער בין הדבר שאתה רוצה להתרכז לשאר הדברים, ככה אתה יותר מרוכז. אם זה נהיה פחות חשוב, וזה, והדברים מסבינים יותר חשוב, אתה מאבד ריכוז, זה נקרא הפרעת קשב וריכוז. אתה מבין? כן. סדר עדיפויות. כן, אבל אם בסדר עדיפויות יש לך שלוש מטרות מאוד חשובות, אז אתה לא יכול להתרכז, קשה לך להתרכז. בשביל שאתה צריך להתרכז במשימה, אתה צריך שהיא תהיה מאוד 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 חשובה, וששאר הדברים יהיו מאוד מאוד לא חשובים. ככל ששאר הדברים פחות חשובים, והדבר שאתה רוצה להתרכז בו יותר חשוב, כך יותר קל לך להתרכז בו. מה זה אומר? פרקטית. אני צריך פרקטית להגדיר לעצמי. צריך להבין. זה עכשיו הכי חשוב לי, לשאול את עצמי שאלה, מה עכשיו הכי חשוב לי? אני יודע שנגיד אתה רוצה להתרכז בעבודה ואתה לא מצליח, אתה רוצה לך, אוקיי, למה חשוב לי להתרכז בעבודה? ולמה אני לא מצליח להתרכז בעבודה? זאת אומרת, למה, על מה אני חושב כשאני לא מצליח להתרכז בעבודה, ולמה לא חשוב לי לחשוב על זה? נגיד שאתה רוצה להתרכז בעבודה. אתה צריך לשאול את עצמך, אוקיי, למה חשוב לי להתרכז בעבודה? אז תביא רשימת משימות. ולמה זה מאוד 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 חשוב לי להתרכז בעבודה? תביא רשימת תשובות, אוקיי? עכשיו, במקביל, אתה צריך לשאול את עצמך, אוקיי, למה אני לא מצליח להתרכז בעבודה כפי כמה שאני רוצה? ולשאול את עצמך, אני מסיח את דעתי על מה אני חושב. ואז נגיד שאתה מגלה, אוקיי, הסיבה שאני לא מצליח להתרכז בעבודה, כרגע זה בגלל שאני חושב על מה שקורה לי בבית, על מה שחושבים עליי, על מה שיהיה מחר, על הדברים. אז אתה צריך לשכנע את עצמך למה זה לא חשוב לחשוב על זה. אם אתה צריך לשכנע את עצמך שהם לא חשובים ושזה חשוב, אתה תתרכז בזה. אבל אם אתה מבין שזה מאוד מאוד חשוב להתרכז במה שקורה בעבודה, אבל זה גם מאוד מאוד חשוב מה חושבים עליי, וזה גם מאוד מאוד חשוב מה אומרים שם, אבל זה גם מאוד מאוד חשוב זה וזה, אז זה נקרא הפרעת קשב וריכוז. מה עושה מורה בבית ספר שתלמידים חושבים שמה שהוא אומר זה לא מספיק חשוב והם לא מקשיבים לו? הוא אומר שיש להם הפרעת קשב וריכוז, ואז הוא נותן להם ריטלין או משהו מהם זה. נכון? למה? כי אין לו יכולת לגרום להם להתעניין בו, אז הוא נותן להם איזו תרופה שאולי תעזור. אולי אתה ממליץ למורה הזה? להתפטר. להגיד את האמת, או להפוך את השיעור ליותר מעניין, או לקבל את זה שהוא לא מספיק מעניין. מה לעשות? זאת האמת. עכשיו. כן. נניח שאני במצב כל כך מבולגן בראש ברגע מסוים. כן. אתה כבר לא יודע מה חשוב, ואז אתה לא מצליח להתרכז. לא, כן, אני כבר, החשיבה שלי היא כבר כל כך בסיבובים, יש לי כזאת סחרחורת. אז אתה מבין. אז איך אני... יוצא... איך אני, כן, רואה את האור בקצה המנהרה, כאילו, אתה נכנס, אתה שואל את עצמך מה האמת, אתה שואל את עצמך מה האמת, מה אני רוצה בכלל, מה המטרה שלי בחיים, מה אני רוצה, תתחיל משם. אבל אם תגלה, אם נגיד שתשאל את עצמך מה המטרה שלי בחיים, התשובה תהיה... לא יודע, אין לי שום מטרה בחיים. אז במילה, מה אכפת לכם את המורכז או לא? אם תהיה לך תשובה, המטרה שלי בחיים זה להצליח, אוקיי? אז מה זוכר אותה להצליח? כאילו, אם תזכר מה המטרה שלך בחיים, זה מה שימקד אותך בלהתרכז בדברים החשובים יותר. אם אתה בעבודה ואתה מאבד ריכוז, נשאל את עצמך, למה אני בכלל בעבודה? מה המטרה? זה עזור לך להיכנס לפוקוס. כאילו, כי המטרה הראשית יותר, תפקס אותך למטרה המשנית. אתה מבין? מבין או לא מבין? אז בעצם השאלה הראשונה שאני צריך במצב כזה לשאול את עצמי, זה מה הכי חשוב לי? כרגע? יפה. שני דבר, כן, ולפי זה להיות מרוכז. אם אתה תבין מה חשוב לך, אתה תצליח להתרכז. ועוד פעם אני חוזר ומסביר. בשביל שאתה תתרכז, צריך להיות פער
בין המחשבות שיש לך במוח. צריך שיהיה מחשבה אחת שתהיה לך הרבה יותר חשובה משאר המחשבות. אם אין את הפער הזה, אתה בבעיה. הבנת? כן. זה די חוזר לכיוון של, בוא נגיד שהעבודה זה מחויב מאוד גדול, שיש לזה עדיפות עליונה. אצלך כרגע. אצלי כרגע. כן. לדוגמה. מה שעלול לקרות, שזה בא על חשבון דברים אחרים. נכון. אז איך אפשר בעצם, איך אפשר להוריד את זה טיפ-טיפה, איך אפשר לשלוט על המנגנון של לתת אחוזים מסוימים לחשיבות של העניין? זאת אומרת, בוא נגיד, אני שם את העבודה ב-90%. איך אני יכול לבסט את זה ל-70% או ל-60%? הפוך, אבל אתה לא תצטרך להתרכז בה. לא, כי לפי הבנתי, יש גם עניין של, של דברים אחרים שזה לא פחות חשוב גם בעבודה. לא, לא, זה פחות חשוב, אבל אתה רוצה להתרכז בעבודה? אני רוצה להתרכז בעבודה. אז בעבודה הדבר היחיד שחשוב זה עבודה. כל השאר לא קיים, יש רק עבודה וזה. אין שום דבר מלבד העבודה. הדבר היחיד שחשוב בעבודה יותר מהעבודה, זה הדברים שהעבודה נותנת לך. שאם תחשוב עליהם, יהיה לך יותר מוטיבציה לעבוד. אין בעיה של מוטיבציה. יש בעיה של... יש בעיה של מוטיבציה. אתה רוצה את ה-90% להוריד ל-70. לא, אני... זה לא בדיוק מתכוון. אני אפתר אותך בסוף אם אתה תהיה במה. זה לא מה שאני מתכוון, אבל השאלה שלי היא טיפה אחרת. בוא ניקח דוגמה אחרת. דוגמה שלא קשורה לעבודה. אני מבין, כאילו, מה שאתה אומר. אני עדיין חושב שבעבודה גם יש כאילו דברים נוספים של, אתה יודע, של יחסים בין העובדים, של תקשורת בין האנשים, כאילו. זה לא, זה גם חלק מהעבודה. זה גם חלק מהעניין. באמת? אתה הולך לעבודה בשביל תקשורת בין אנשים? כן, גם, כן. אוקיי. אז זה חשוב? אז לכן אתה לא מצליח להתרכז, כי חשוב מה הם אומרים. לא בקטע של חשוב מה אומרים. אז מה אכפת לך שיש רעש ליד? נגיד שאתה מרוכז במשהו על המחשב, ופתאום יש ליד רעש, מדברים. אז בוא נשנה את השאלה. רגע, תן לך דוגמה. נגיד שאתה עובד על המחשב, ופתאום מדברים לך. אתה מאבד ריכוז, נכון? לפעמים. כן. נכון? אבל אם נגיד היית פצוע, אתה מדמם, אכפת לך, מדברים לך, אתה אומר, רגע, אני לא מרוכז, לא אכפת לך כלום, אתה מרוכז בדימום, נכון? נכון. יפה. למה? כי זה יותר חשוב מכל דבר אחר. כן, אבל מצד שני, אם אני עכשיו ב-95% מרוכז בעבודה, ופתאום מישהו בא אליי ושואל אותי שאלה, ואני לא נותן דעת למענה למה שאני עונה לו, ובצורה שאני מענה לו. אז תגיד לה, אני לא מרוכז, לא יודע. כי אני שם רק 5%, אז אני יכול להתחיל לפגוע בעצמי מבחינת יחסי אנוש. לכן, תגיד לו, תקשיב, אני עכשיו באמצע עבודה, אני לא מרוכז, זה הכל. מה בא לתת את התשובה הזאת? יש עניין של עבירה של מה שקורה בעבודה, שהיא לא פחות חשובה. אז מה שאתה צריך לעשות, להיות פחות מרוכז בעבודה, ולדבר עם הבן אדם, ולדעת שזה דבר על חשבון דבר, זה מה יש. ידוע. אז מה השאלה? השאלה שלי היא בעצם... איך אתה מצליח לשכנע את עצמך שזה פחות חשוב בעבודה? לא. איך אתה שולט במינון? שולט במינון, בדיוק. בוא ניקח אפילו, כדי שלא יהיה לנו את הניגוד אינטרסים, שאנחנו ברור שמגיעים לעבודה, קודם כל לעשות עבודה, זה ברור. אז בוא ניקח את זה לתוך המשימות בתוך העבודה. יש את המשימה הראשית שצריך לבצע, ונכנסות עכשיו עוד כל מיני משימות נוספות, שגם אותן צריך לבצע, אבל יש את המשימה הראשית. אז איך אני בעצם יכול לעשות איזון של אחוזים למשימה מסוימת ומשימות אחרות, לא מבחינת הזמן, אלא מבחינת ה... יש לי שאלה. אתה רוצה שמשהו שנראה לך חשוב, שיראה לך פחות חשוב? מה אתה רוצה? אתה רוצה כאילו שאני אשכנע אותך לעבוד על עצמך? מנגנון של ויסות באחוזים. הויסות קורה מעצמו לפי כמה שאתה חושב שזה חשוב ביחס האלטרנטיבות. אבל איך אפשר לראות את זה יותר ברור? אם עכשיו יש לך פה... חדר עם מטבעות מכסף, חדר עם מטבעות מזהב וחדר עם מטבעות מנחושת. יש לך שעה לאסוף, מה אתה תאסוף? אתה זהב, נכון? איך אתה מצליח להתרכז? איך אתה לא פוזל לחדר של הנחושת והכסף?
כי זה פחות חשוב. זה מעצמו קורה, לא צריך להתאמץ. המוח שלך מתרכז במשהו חושב שיותר חשוב. אם אתה תבין שמשהו מסוים יותר חשוב, ושמשהו אחר הוא פחות חשוב, אז הריכוז יתווסק, יהיה לך מינון, יהיה ויסות. זה מעצמו קורה. אם כשמישהו בא אליך ואתה באמצע עבודה, אתה תגיד, אוקיי, זה לא חשוב רק העבודה, זה גם חשוב לדבר איתו. אז מעצמו אתה תתרכז במה שאתה אומר לו. ואם לא, זה לא יקרה. זה תלוי מה שאתה חושב. תלוי במחשבה שלך. איך אפשר לדייק יותר בויסות? אתה רוצה לדעת איך אתה יכול לדעת להתרכז בצורה נכונה. שכשאתה תתרכז, זה בדיוק במינון הנכון. בדיוק. יפה, אין כזה. אני רוצה להיות מסוגל יותר, אתה יודע, להיות יותר חד זה היה ברור שזה בסוף הגיע לשם. אמרו לו, בכל דבר יש חיסרון. אמרו, טוב, איך אני יכול לדעת שאני עושה את הדבר הנכון? איך אני יכול לדעת שאני מתרכז בצורה הנכונה? אין צורה נכונה. הוא רוצה שלמות, פשוט הוא רוצה לנצח את המשחק. לא, הוא לא רוצה שלמות. לא, הוא מבין שזה לא יהיה ב-100%. הוא רק רוצה שזה בדיוק באופן מושלם מה שזה צריך להיות. הוא רוצה לנצח את המשחק. לא נכון, זה לא בדיוק השאלה שלך. מה, אתה חושב שהוא מנסה לנצח את המשחק? אני אומר לך טיפוס שהוא מנסה לנצח משחקים? הוא טיפוס שממציא את המשחקים. הוא לא צריך לנצח אותה. נו? סתם, זה הבור מור, נו? תודה. כאילו אם אתה ממציא את המשחק, אתה לא צריך לנצח אותו, כי אתה כאילו יותר חכם ממנו. השאלה שלי היא באופן יחסי. באופן יחסי. אני מסביר לך, אתה מתרכז במה שאתה חושב שיותר חשוב. זה הכל, ככה זה עובד. מה אתה רוצה עכשיו? מה אתה רוצה שיקרה? להתרכז כמו שנכון להתרכז? לא. אז מה אתה רוצה? אני רוצה לקבל יותר שליטה. אבל השליטה כבר קורית, אבל השליטה כבר קורית. אתה מתרכז כפי כמה שאתה חושב שזה חשוב. השליטה כבר קורית. המוח שלך מתרכז בדיוק כפי כמה שהוא חושב שזה חשוב. זה קורה כבר. אתה לא צריך לשנות את זה. כאילו, אם אתה לא מצליח להתרכז במשהו, כנראה שהוא לא חשוב לך מספיק. זהו. עכשיו, אם אתה רוצה לשנות את זה, תשאל את עצמך, למה אני חושב שהוא לא חשוב לי? או על משהו שחשוב לך, למה אני חושב שהוא חשוב לי, ואז תצליח להתרכז בו פחות. או, כדי לשנות את זה, אתה צריך לקחת דברים שאתה חושב שהם חשובים, ולהגיד מי אמר שהם חשובים, או מי אמר שהם כל כך חשובים, ודברים שהם לא חשובים, ולהגיד, אוקיי, למה הם לא חשובים? אולי הם כן חשובים. הבנת? זה הרעיון. ואם לא תעשה את זה, אז אתה תמשיך להתרכז במינונים שיש כרגע. הבנת אותי? מה כן הבנת? מה שאני מבין שאני, האופציה היחידה בעצם שיש לי זה לקחת ולסדר את זה לפי סדר עדיפויות מסוים. ולהטיל ספק, מה שנראה לך הכי מחויב, להטיל ספק להפוך אותו לאפשרי, מה שנראה לך אפשרי, להטיל ספק להפוך אותו למחויב, לשחק עם המחויב האפשרי. למה? במה אתה מתרכז? מה שנראה לך יותר מחויב, מה אתה לא מתרכז? מה שנראה לך יותר אפשרי. כן. אם תטיל ספק במחויב, תגיד מי אמר שהוא מחויב, מה יקרה? יפוך להיות אפשרי. אז יהיה חשוב פחות. אם תיקח דבר שהוא אפשרי ותגיד מי אמר שהוא אפשרי, אולי הוא מחויב? וואלה, אולי הוא מחויב. אז זה תחיל להיות מחויב. אתה מבין? אז מה אני אומר? אני אומר שהמשחק הזה ישנה את המינונים של הריכוז, אבל בסוף, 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 אתה תתרכז כפי כמה שאתה חושב שזה חשוב או לא חשוב. אוקיי. שזה בעצם האופציה היחידה. אני לא יכול... אני לא יכול להיות מסוגל לווסת את זה בצורה אופטימלית ויותר מדויקת. אתה, מה? שיהיה לי איזשהו מד של ממש עמודות, כן. שאני מווסת את זה. אוקיי, יש לי עכשיו 10 משימות. מה אתה מווסת? יש לי 10 משימות, אוקיי, ואני לוקח ממש... אני אומר, אוקיי, זה 80%, זה... נגיד שאתה קם בבוקר והבוס שלך אומר לך, יש לך היום 10 משימות לבצע. כן. איך אתה, מה אתה מחליט מה לעשות קודם? לפי מה שנראה לך, יותר חשוב, זה הכל. לא? שואל אותך, לא? אז אני רוצה להגיע למשהו יותר מסודר, כי אני חושב שזה... אני משתדל כאילו, אני משתדל לשים את הדברים על נייר ולסדר, ואז אני חושב, אוקיי, על הסדר, הסדר לוקח לי יותר זמן גם מה... אין לזה פתרון. עכשיו, אתה שואל את עצמך, אבל הוא אמר שלפעמים לסדר מה יותר חשוב, זה לוקח יותר זמן מאשר הביצוע. כן. אבל אין לזה פתרון, זה מה יש.
אלא אם כן אתה חושב שלסדר לא נותן לך שום דבר, אז כבר הולך לבצע את המשימות. אתה אומר, עזוב, עד שאני אתחיל לסדר מה יותר חשוב, אני כבר אסיים את כל המשימות. אני חושב שאפשר להגיע למוצב שאני יכול לסדר יותר ברור בראש. באופן יחסי זה תלוי, באופן יחסי זה תלוי בכמה אתה מצליח להבדיל בין עיקר לטפל. כמה אתה מצליח להבדיל בין מהות לצורה. כמה אתה מצליח להבדיל בין חשוב ללא חשוב. כמה אתה מבדיל בין מחויב לאפשרי. אם המוח שלך מתרגל ביום יום, שיש לך סיטואציה, מה מחויב ומה אפשרי, מה בטוח נכון ומה לא בטוח נכון, מה העיקר פה של המסר, מה התפל של המסר, מה הדימוי ומה המהות ומה הנמשל ומה הצורה. אם אתה מתרגל את זה ביום יום, מה שמביאים לך משימות, אתה מיד מבין, רגע, מה חשוב יותר, המילה הזאת, להתייחס למילה הזאת או להתייחס למילה הזאת, המשימה הזאת או המילה הזאת. ככה אתה משפר את המיומנות שלך לנהל את הזמן. אתה רוצה לדעת ניהול זמן בעבודה, איך לעשות אותו בצורה נכונה, נכון? כן. אז אני אומר לך שזה תלוי ביכולת שלך לראות את מה המטרה הסופית של כל דבר, ולדעת לעשות הפרדה בין מה מחויב, מה אפשרי, מה מהות, מה הצורה, ואת זה עושים בכל תחום. אם אתה לדוגמה כל פעולה שאתה עושה, אתה שואל אותך מה המטרה, מה זה נותן לי? מכניס אותך להיות ערני, לשים לב למטרות של הדברים. לדוגמה. הבנת את התשובה? כן. מה הבנת? הבנתי את ההגדרה של העניין הזה יותר, שבעצם... בעצם אני... את ההסבר האחרון לא כל כך הבנתי. אתה רואה בטלוויזיה לפעמים שיש תוכניות עם כל מיני תחרויות? יש, נכון? כן. יש לך לפעמים משימות, נותנים לך משימה ויש לך תחרות. עכשיו, מי ינצח במשימה? מי שינצל את הזמן נכון. אז מה אתה צריך לעשות? צריך לקחת אוקיי, מה מחויב? מה אני חייב לעשות בכל מקרה? כן. את זה ואת זה ואת זה. אוקיי, במה זה תלוי? זה תלוי בזה, זה תלוי בזה, זה תלוי בזה. מה לא יכול להיות בלי מה? מה זה מיותר? מה נועד כדי להטעות אותי? מה נועד בשביל פה? מה נועד בשביל שם? כל מיני כאלה. עכשיו, אם המוח שלך באופן יחסי רגיל לחשוב יותר מהר על מה המהות, מה הצורה, מה מחויב, מה אפשרי, מה מטרה, מה התפל, מה העיקר, אז אתה בזמן אמת אתה תתפקד יותר טוב מאחרים, כי אחרים עד שמנתחו מה צריך לעשות, אתה כבר באמצע העשייה או כבר סיימת. אבל לעומת זאת, אם אתה תראה במשימות, לפעמים אנשים מתעסקים בתפל, זה בזבז את הזמן, בכלל צריך ללכת למקום אחר, בזבז את המשאבים שלו על התפל. נגיד לדוגמה יש תוכנית מסוימת נניח, שהם הגיעו לתוכנית בשביל לקבל מיליון שקל. בשביל זה הם הלכו לתוכנית. הם רצו להדיח מישהו מסוים, שהוא יכול לקחת להם את ה... שהוא יכול לקחת להם את ה... את הניצחון. ואז היה מישהו אחר שהצבן אותם, בסוף הדיחו את הוא שהצבן אותם, ולא תראו שהוא יותר חזק כמו שהצבן אותם. למה? כי הם שכחו מה המטרה הסופית. תבין, בגלל שמישהו פגע להם באגו, הם עדיפו להדיח אותו, ולא, אבל מה הם שכחו? הם שכחו שיש פה משחק, אתם רוצים את המיליון שקל, או אתם רוצים שמישהו לא יעצבן אתכם יומיים? תדיחו את החזק, ותראו שמעצבן אתכם, תעיפו עוד שלושה ימים, מה קרה? תסבלו אותו עוד שלושה ימים, מה קרה? אבל הבן אדם, בגלל שהוא שכח את העיקר והתפל, אז הוא עושה פשלה, תבין? כן. אבל לפעמים זה עולה ביוקר, לפעמים. אבל אם העיקר שלהם זה נגיד להרגיש טוב? אוקיי. אבל יכול להיות שהעיקר שלהם, הלא מודע, יותר חזק מהמיליון בסוף, זה להרגיש טוב עכשיו. אבל מה האמת? שאם הוא מרים להם על השולחן, אוקיי, אם אתה מעיף אותו, אתה לא מקבל מיליון שקל, אתה מקבל מיליון שקל. אתה אולי מקבל מיליון שקל, 50-50, אבל אם אתה מעיף אותו, אתה מקטין את הסיכוי שלך בצורה מאוד דרמטית לקבל מיליון שקל. מה עדיף לך, לסבול עוד שלושה ימים ולקבל מיליון או לא? מה עדיף? וגדל מה, נגיד שאומרים להם שיש משימת גמר, שהמשימת גמר זה לסבול את הטיפוס הזה עוד שלושה, אם זה המשימת גמר, מה הם אומרים? בסדר, בוא נסבול אותו, זה המשימת הגמר. אז מה זה משנה? זה אותו דבר, תסבול אותו עוד שלושה ימים בשביל המיליון. עכשיו אתה השארת מישהו שיכול לנצח אותך. נכון. בסדר, אבל לא תמיד אנשים חושבים בעיקרון. אבל יש גם את החלוקת ריכוז בין המטרה שאתה חושב שתעשה לך טוב בעתיד, למטרה שלך שיהיה לך טוב עכשיו. זה בגלל שאנשים לא מרוכזים, אין להם ריכוז. הם שכחו למה הם באו לתוכנית מלכתחילה. אבל הם באו כדי להשיג את המילה. נגיד שהבן אדם, נגיד שבא כדי לנצח, אז פתאום איזה בחורה, ואז פתאום מישהו בא, חיבק אותה, הרים אותה, אמר לה, אני אהיה הדבר שלך, אני אשמור עליך וזה, והיא אמרה, טוב, טוב, אני מתחייבת, אני לא אדיח אותך. כאילו, מה קרה? מה נסגר? אבל אני אומר, יש עוד רמת עומק של זה, שבכלל למה הם רוצים את המיליון? כדי להרגיש טוב.
נגיד בסוף. כן, אבל אם היו אומרים להם, אתם צריכים לסבול אותו שבוע ולקבל את המיליון, הם היו מוכנים? אם אתה אומר לי שלא, שלא הבא. היה להם קושי עם זה. לא, אם היו אומרים להם, הנה המיליון, אז הם היו מוכנים לסבול את הבן אדם בשבוע. אנחנו כדי להרגיש טוב מהמיליון, אנחנו לא נרגיש טוב עכשיו. נכון, ומה האמת? שהם היו חושבים על זה תוך כדי הצבעה, הם עדיין היו מוצבים נכון. טוב, כן. אז אני רוצה לשאול, עכשיו, בוא נגיד, סיימתי את העבודה, ולא ציינתי דברים בקלנדר, או לא... לא השארתי איזה שהן תזכורות של הסדר שזה רשום. יש לי את זה רק בראש. לא, מה, לא השארת? לא, בוא נגיד שאני קורא ספר ולא השארתי חוצץ. לא השארתי סימניה, אוקיי? אני רוצה לזכור, אוקיי, סיימתי בעמוד 273 ולהמשיך הלאה. זאת אומרת, אני שם את זה איפשהו. אז מה השאלה? השאלה שלי היא הפרדה. בוא נגיד, סיימתי את העבודה, יש לי הרבה עומס בראש, שאני, במקום עכשיו להמשיך לחיות את החיים, אני כאילו, אני בגלל, יש לי איזושהי חרדה לאבד את הסדר הזה בגלל שלא שמתי אותה נכון. מיד. מה הפתרון? השאלה אם אפשר להגיע למצב כזה, שזה יושב בראש, שוק, אני מזיז את זה לשם, ואז אני מביא את זה ל... אין אפשרות. וזה חד. הבנתם מה הוא שואל? לא שמעת? לא שמת לב? זה הפרדות בעצם. הוא שואל שאלה פשוטה. יש לך לפעמים משהו שמטריד אותך בראש, אז בגלל שזה מטריד אותך אתה מפחד, אתה כאילו רוצה לזכור את זה, אז אתה חושב על זה, אומר, שאני לא אשכח את זה, ואז אתה לא מתרכז בדברים אחרים. הוא אומר, האם כשיש משהו שאני לא רוצה לשכוח אותו, האם אני יכול לשים אותו רגע בצד, להתרכז מה שאני רוצה, ואחר כך להביא אותו חזרה, ושאני אהיה ערני ושאני אזכור הכל, כאילו, כמו לעשות במחשב, כמו שאתה עושה במחשב הייברנט, ואז אתה מדליק אותו, ואתה בדיוק איפה שהיית כל. כן, אני יכול לרשום, מה זה? אין אפשרות, לא, בלי לרשום. אין אפשרות. מה, אי אפשר להגיע בחוויה? אי אפשר להגיע בחוויה לסדר של מערכת הפעלה של Windows בראש? אני אסביר לך מתי אפשר. אם היה לך הקשרים לוגי בין הדברים, אז זה אפשרי. כאילו, אם אתה זוכר מידע אקראי במרכאות, נגיד, לדוגמה, עצרתי בעמוד 273. אתה לא יכול לזכור את זה, אם אתה לא תחזור בראש 273, אתה לא תזכור את זה, מידע אקראי. אבל אם זה מידע, תתרכז אותו, אבל אם זה מידע סיבתי, אז אתה יכול להגיד, אין בעיה, אני אשכח אותו, לא אכפת לי באיזה עמוד עצרתי, מחר אני פשוט אסתכל ואני אראה איפה עצרתי לפי ההקשר. עוד פעם אני אסביר. אם אתה מנסה לזכור מידע אקראי, זאת אומרת, מידע ש... אי אפשר לשחזר אותו בשום דרך, אלא רק על ידי זיכרון. נגיד, עצרתי בעמוד 273, ונניח שאין דרך לדעת את זה, אלא רק לפי זיכרון, אז אם לא תחזור על זה, תחזור על זה, תחזור על זה, תחזור, אז זה מה יש, אתה תשכח. לעומת זאת, יש לפעמים מידע, אז אתה חייב לזכור אותו. ואם תשים בצד, אין אפשרות, איך תחזור, מאיפה תחזור, זה כמו מידע, נגיד, שנשמר ב... לא יודע, זה לא נכון ברם, אבל נניח בעיקרון זה מידע שלא נשמר בשום מקום כזה. אבל יש לעומת זאת מידע שאתה אומר, מה, אני יכול לשכוח את זה, אבל מחר, כשאני אעשה את הפעולה, אני כאילו אזכר בזה מעצמו. מההקשר. לפי ההקשר, שגם בדיוק. שגם במקרה הזה, בעוד שבוע, הסיכויים הזה קטנים. תלוי בעניין, תלוי בהקשר, תלוי בעניין. אתה אומר שיש הבדל בין אקראי לבין סיבתי? תלוי בסוג המידע שיש לך בראש. אם זה מידע סיבתי, אתה אומר, אוקיי, אני יכול לא לחשוב על זה עכשיו, כי אני יודע שמחר אני בכל מקרה אזכר בזה. אין אפשרות לא להיזכר בזה, כאילו, אתה עושה לך, אתה נגיד, שם לך איזה סימן, שאתה אומר, אוקיי, זה יזכיר לי את זה מחר, אבל אין אפשרות לא לזכור את זה. לעומת אותו שדברים שהם אקראיים, אם אתה לא תעשה את זה, אתה לא תזכור את זה. אבל יש עוד דרך לזכור, יש עוד דרך לזכור. אם אתה רוצה לזכור משהו, תחשוב למה צריך לעשות אותו, או למה הוא ככה. נגיד שאתה נגיד רוצה לזכור שעצרת בעמוד 273, אתה רוצה לזכור את זה. תשאל את עצמך, למה עצרתי בעמוד 273, למה לא 274, למה לא 282, למה? אבל אם יהיה לך סיבות למה עצרת בעמוד 273, סתם, תמציא סיבות. אם יהיה לך סיבות, אז מחר יהיה לך יותר קל לזכור את זה. מה הבעיה אבל? הבעיה היא שאם אתה תשכנע את עצמך סיבות למה עצרת בעמוד 273, ומחר אתה תגיד, טוב, עכשיו אני רוצה לזכור סיבות למה עצרתי בעמוד 232. לא, את הסיבות לא. נגיד שאתה אומר, אני רוצה לזכור שעצרתי בעמוד 273. בסדר? זה מה שאתה רוצה לזכור. ואתה תשאל את עצמך שאלה, תשאל את עצמך,
אוקיי, למה עצרתי בעמוד 273? ותמציא המצאה, למה זה דווקא המספר הזה? אוקיי, למה עצרתי בעמוד 273? מה זאת אומרת למה? 200 כי השטר הכי גדול זה 200 שקל, 70 כי תמציא משהו, 73, מה? ו-73 זה הקו שאני מגיע לעבודה בבוקר. אין, 200 כי, תזכור את זה. ותמציא עוד סיבות וסיבות וסיבות, מחר שאולך, תגיד לי, באיזה עמוד עצרת? אה, 273. עכשיו, אבל מה הבעיה? שאם אתה תעשה את זה פעם אחת, והרי סתם חינטרשת פה, אז מה יקרה? אז מחר אתה תגיד, טוב, עכשיו אני רוצה לזכור שעצרתי בו 296. ואז אתה תמציא סיבות אחרות, ואז אתה צריך, עכשיו רגע, אבל אתה כבר לא יכול להתייחס את זה ברצינות, כי אתמול היה סיבות אחרות, אז תחליט, אם הסיבות של אתמול נכונות, איך פתאום אלה נהיו נכונות? תמיד, לכן עוד פעם, לכן אם זה חד פעמי, זה גם יעבוד אותך, אבל באופן כללי, מה שאני מנסה לומר, אם כשאתה רוצה לזכור משהו, אתה תשאל את עצמך, למה זה ככה, למה אני רוצה לזכור את זה, מה המטרה של הדבר, זה כאילו ליצור עוגנים במוח. זה כמו לדוגמה, תקשיב, נגיד שאני אומר לך, תעמוד ברחוב, תחזיק משהו שלא יעוף ברוח. אם אתה תעזוב אותו, הוא יעוף ברוח. אם אתה רוצה שהוא לא יעוף ברוח, אתה צריך להחזיק אותו. אבל מה אתה יכול לעשות? לתת מסמר, לדפוק אותו עם מסמר ולזוז, נכון? ותלוי כמה סופה תהיה, אם תהיה סופה חזקה, זה גם יעיף את המסמר. עכשיו, איך אתה יוצר עוגנים במוח? אם אתה שואל את עצמך למה זה ככה, נגיד שאתה רוצה לזכור שאתה צריך ללכת להחליף משהו. ואתה רוצה לזכור את זה, אז תשאל לך למה אני צריך להחליף את זה? כי ככה, כי ככה, כי ככה, ולמה אני צריך את זה, כי ככה, כי ככה, ולמה זה חשוב ככה. וככל שתקיף את זה בתור עוגנים, עכשיו אתה יכול ללכת לעשות משהו אחר, אתה תיזכר בזה, כי זה כבר חשוב נהיה. שזה עוגנים. אתה מבין? כן. בהקשר הזה יש לי עוד דבר. שאלה, אני שיחקתי במשחק, שיש פרצופים של אנשים. אוקיי. עשרה פרצופים, ומתוכם אני צריך באקראיות לזכור שלושה והסדר שלהם, ואז ארבעה והסדר שלהם. זאת אומרת, זה מראה לי את השלושה והסדר. זאת אומרת, זה מראה לי אחד אחרי שני, וקודם אני צריך לזכור שלושה והסדר שלהם, מתוך העשר לבחור אותם, ואז ארבעה, ואז חמישה, ואז שישה, ואז שבעה. ושמתי לב שאני בעצם צריך להגדיר כל פרצוף, אני צריך להמציא איזשהו סיפור לעניין הזה. אתה צריך למצוא את ההבדלים, ולמה זה ככה, ולמה זה ככה. עכשיו, רגע, שימו לב למשהו מעניין. עכשיו, הוא ישאל תכף, או יש תכף שאלה, אבל איך אפשר לקחת פרצופים שהם לכאורה חסרי משמעות, ולסדר אותם בסדר שיראה בעל משמעות? אם נגיד איתי אומר לו, שנייה, אבל אם נגיד איתי אומר לו, תיקח את המספר 1, 2, 3, 4, 10, ותזכור את הסדר, הוא היה זוכר את הסדר, כי יש בזה היגיון. או נגיד איתי אומר לו, תגיד לי, מה עושים קודם? קודם נגיד הולכים לסופר וקונים אוכל, או קודם אוכלים ואחר כך הולכים לסופר לקנות את האוכל? אין שאלה, ברור, זה עושים לפני זה, יש בזה היגיון. אבל אם נגיד לו, תסגור את הפרצופים, אין היגיון. עכשיו, אבל מה האמת? שמה שדיברנו בהתחלה, מצד הפוטנציאל של המציאות, כשאתה לוקח נגיד סתם שני דברים, ואת אומר, מה קדם למה? מה עושים לפני מה? מה יותר חשוב עם מה? גם בזה אין שום היגיון, זה סתם פשוט תרגולת של המוח. גם כשיש משהו שנראה לך מאוד הגיוני, זה סתם המצאה של המוח. כאילו פשוט חזרת על זה הרבה פעמים, עד ששכנעת עצמך שככה זה צריך להיות. אבל למה בכל זאת גם הוא במקרה שלו, זה יהיה לו קשה? כי שמה, משהו משכנע את עצמו עכשיו יכול להשתנות בעוד רגע, ואז הוא יצטרך לשכנע את עצמו בהיגיון הפוך. ולמה בכל זאת זה לא נכון מה שאני אומר? כי הוא יכול לשכנע את עצמו למה דווקא עכשיו זה צריך להיות ככה. ואחר כך זה צריך להיות אחרת. ואם הוא ימצא עוגן למה עכשיו זה ככה, והוא יעמיד לעוגן הזה, אז יסדר לו בראש את האינפורמציה. אז זהו, פה בדיוק נהיה לי הפרדוקס. אמרתי, בעצם, מה אני עושה? אני יוצר עוגנים, אז בעצם עם העוגנים, אני מעמיס על עצמי עוד יותר מידע, ובגלל זה אני זוכר. אבל בלי העוגנים, שזה פחות מידע, יותר קשה לי לזכור. אם אני לא נותן לזה איזושהי הגדרה, וזה מה שמוזר לי. כאילו זה טיפשי לתת הגדרה, עוגנים וזה, להעמיס עוד מידע, לא, אבל להקיף בתמורה, את אבל זה. אבל בתמורה לזה, אתה רוצה להיות חופשי לעשות מה שאתה רוצה אחר כך. אתה אמנם מתאמץ למציא עוגנים, אבל בתמורה אתה חופשי לעשות דברים אחרים וזה יבוא מעצמו. אבל מצד שני, זה כמו אתה בונה עסק שתהיה לו הכנסה מעצמו, ואז אתה יכול ללכת לעשות דברים אחרים. זה יותר קשה, אבל זה משחרר אותך לעשות. אבל אני בעצם שקר לעצמי. במה? בזה שאני יכול פשוט לזכור את זה. אני יכול לזכור, כמו שאתה אומר אקראי. תזכור את זה.
אני לא יודע, שבשביל לזכור את זה הקריא, אתה צריך להישאר פה, אתה לא יכול ללכת לשום מקום אחר. אתה אומר, אומרים לך, תחזיק את זה שזה לא ברוח. ואז אתה אומר, אני רוצה לך לעשות משהו אחר. אומרים לך, אוקיי, אז תקשור את זה עם חבלים. אתה אומר, מה אני צריך לקשור את זה עם חבלים? עזוב, אני כבר אחזיק את זה. תחזיק את זה, אבל אז אתה לא יכול ללכת לשום מקום אחר. עכשיו, הבנת? כן. עכשיו תשאל אותי שאלה. איך אפשר לעשות את המינון המתאים שאפשר לדעת לא. כמה אני צריך לקשור וכמה אני יכול לשחרר? לא, אני פשוט חושב שהמטרה שלי היא בעצם להגיע כמה שפחות לעוגנים. אני חושב שהעוגנים זה ההפך, זה מסבך כיום. זה בכלל לא מסבך, זה מפשט. אם אתה רוצה בלי עוגנים, אז הכל אקריא. אם הכל אקריא, אתה לא יכול לזוז מפעולה לפעולה. אני אתן לך דוגמה מעניינת. בן אדם, אתם מרוכזים? בן אדם לא יכול בבת אחת לחשוב שתי מחשבות בעיקרון, נכון? אתה לא יכול לחשוב שני דברים בבת אחת. אתה יכול לחשוב כיסא, קיר. אתה יכול לחשוב כיסא וקיר בבת אחת, אי אפשר. עכשיו נגיד שאתה הולך לקנות אוכל, אוקיי? אז על מה אתה חושב? על הלכת לקנות אוכל. עכשיו, תוך כדי שאתה הולך, אתה אומר, אני הולך לקנות אוכל, אני הולך לקנות אוכל, אני הולך לקנות אוכל. עכשיו פתאום יגיד, הגעת לחנות. עכשיו, מאיפה אתה זוכר מה רצית לקנות? איך אתה זוכר? חשבת על מה? כאילו, איך זכרת את זה? כאילו, מאיפה זכרת את זה פתאום? לפעמים אתה זוכר. מה? לפעמים אתה שוכח, נכון. נכון, אבל כשאתה זוכר, מאיפה אתה זוכר? רגע, אבל מה קורה אם היית יוצא מהבית, והייתי אומר, טוב, אסור לי לשכוח את... אני עכשיו אחשוב רק על מה שאני צריך לקנות, יכול להיות שהיא לא הייתה שם לבד דרך. בדיוק. אתה, אם אתה רק אומר, לא, אני צריך לקנות זה, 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 בום, אתה נכנס בקיר. לא, אני רגע, אני צריך להתרכז בדרך, טוב, אני לא זוכר מה רציתי לקנות. בדיוק. יש לי פתק, זה כמו שאם אתה נוהג ואתה שם לב לכל דבר שאתה עושה. אבל אתה צריך לזכור איפה הפתק, באיזה כיס שמתי אותו, באיזה כיס שמתי אותו, אבל אתה מרוכז בכיס שמאל, בכיס שמאל או כיס שמאל, אז אתה בום, נכנסת משהו. אתה אומר, לא, עכשיו תסתכל על הדרך, אני אסתכל על הדרך, אני אסתכל באיזה כיס שמתי את הפתק. אז מה הגיון בזה? שבסוף כאילו אתה נתקע במשהו וזהו, ואתה שוכח מה רצית, אז מה הגיון בזה? אז אני אומר, כנראה שזה לא היה מספיק חשוב. כי אם נגיד היית רעב, והיית הולך למכולת, היית זוכר שאתה רוצה לקנות אוכל. אם נגיד אתה רעב, אם אתה באמת רעב, אתה יכול ללכת למכולת ואל תשכח, אל תדאג, אתה לא תשכח מה רצית לקנות. כי אם זה מחויב, אתה תזכור את זה, אם לא, אז לא. יש לך עוגן כל כך חזק שאתה לא יכול לשכוח את זה. זה בעצם עניין של ארגון גם. כי אני מאמין שאפשר לשכוח להגיע למצב שאתה עזוב אותך מהתרגול, עזוב אותך, זה שטויות. אוקיי, אז... תראה, אתה רוצה לדעת האמת. אז מה, אני בעצם מרמה את עצמי בראש? אתה רוצה לדעת האמת. האמת היא שאתה יכול לזכור אין סוף מידע אקראי. בדיוק. אבל אתה יודע מה יקרה אם יהיה, אם אתה תצליח, אתה תזכור הכל כל הזמן. ואם אתה תזכור הכל כל הזמן, אתה כבר לא תוכל לתפקד גם כן. אז כל פיסת מידע שעוברת, תראה, אם אתה תהיה ביכולת ריכוז כל כך גדולה, שאתה כל הזמן זוכר דברים, אז אתה כבר תצליח להתרכז בהרבה דברים, אתה כבר לא תצליח להתאמץ לזכור, כי אתה פשוט זוכר, אז אתה יודע כמה אינפורמציה לך בראש? אתה מתאר כמה כמות של אינפורמציה, אתה כאילו תשמע פעם אחת סינית, אתה תזכור סינית, אתה תשמע פעם אחת, אתה תזכור. למה עכשיו אם אתה שומע תוכנית בסינית, אתה לא זוכר? למה אתה לא זוכר? כי אתה אומר, זה סתם, זה אקראי, כאילו, נגיד שאומרים לך בסינית, המילה קיר אומרים צ'יצ'י, למה אתה לא זוכר את זה? כי אתה אומר, למה שיקראו לזה ככה? למה לא בשם אחר? זאת אומרת, זה אקראי, אבל תראה לך מה קורה אם היית זוכר גם מידע אקראי, אז היית זוכר הכל בעצם, כי הכל אתה זוכר. אז אתה יודע מה קורה לך במוח אם היית זוכר את כל מה ששמעת 30 שנה? והיית זוכר את זה ברור, כמו שאתה רואה קיר, היית זוכר הכל. מה היה קורה? אז מה האמת? לא קורה כלום. שנייה, לא, שנייה, כי זה עדיין לא אינסוף. אז אתה יודע, יש לך בראש פי מיליון מידע. בדיוק. אבל מה הבעיה? כתוב שאם היית יכול להתרכז בכזה מידע לזכור דבר אקראי, זה גם היה פותח לך פתח גם להבין דברים שלא שמעת עליהם בכלל. תן לי לסיים את המשפט. ואז אם היית מגיע לכזה יכולת שכבר היית יודע אפילו דברים שלא שמעת עליהם, כי המוח שלך פנוי עכשיו כבר לחשוב מלא דברים נוספים, אז היית גם חושב על מה שלא קורה, ואז בעצם היית חושב על הכל בבת אחת, ואז כבר לא היית חושב על כלום. לכן צמצמו את המוח שלך, שהוא יכול להתרכז בדבר אחד ולא בדבר אחר, ושדבר זה על חשבון דבר ושתוכל לנוע. כי אם אתה תוכל להיות בכל המקומות בו זמנית, ותוכל לחשוב את כל המחשב בו זמנית, אז אתה לא יכול לחשוב על כלום. אתה בן אדם, ולכן זה תמיד יהיה משהו, חשבה משהו. אתה לא אלוהים. אתה רוצה להיות אלוהים, זה משהו אחר. בעולם שלנו, אתה לא זוכר מידע כזה, אתה זוכר מידע סיבתי, אלא אם כן זה זיכרון לטווח קצר.
חושב שכמו בנהיגה, כן. אם אני לא מתרכז בכל פרט ופרט, אוקיי. אני חושב שיש מנגנון כזה שאפשר להגיע אליו, כי אני חושב שיש פה בזבוז. נכון. בנהיגה, אם אתה לא מתרכז בכל פרט ופרט, יש גם את הסיכון שתעשה תאונה. וגם להפך, אם אתה תתרכז בכל פרט ופרט, אתה עוד יותר בסיכון שיש תאונה. לא נכון, תלוי באיזה פרט. זה לא נכון, תלוי באיזה פרט. כי אתה מאמץ את המומחת שאתה נכנס בקיר, כמו שאתה אומר. זה בדיוק אותו דבר. עכשיו סובבתי את ההגל, עכשיו זה, אתה מבין? אבל אם אתה עושה את זה... למה הגבלת מהירות יוצרת יותר תאונות? מה? למה הגבלת מהירות יוצרת יותר תאונות? למה שאומרים לך, אתה צריך לנסוע מהירות מסוימת, זה גורם ליותר תאונות בסופו של דבר. כי למה שהוא מתרכז? כי אתה מתרכז במהירות. במקום להתרכז בתנאי הדרך, אתה רואה, איזה מהירות אני? איזה מהירות אני? סע לפי הכביש, אתה יכול לנסוע, סע, לא יכול אל תסע, לא, אבל איזה מהירות אני? איפה המצלמה נמצאת? רגע, יש מצלמה, אין מצלמה. מה אכפת לך מצלמה? אתה יכול לנסוע סע, ומה עשו? אמרו לו, אתה תיסע לפי מהירות מסוימת. אתה עברת את הרגע, יש גדר, אין גדר, טוב, מהירות אחרת. אתה בתוך ומחוץ לעיר. אם הוא סע לפי תנאי הדרך, זאת אומרת, אני שומר מרחק, יש לי אפשרות לבלום, גמרנו. אבל זה עובד הפוך. אז זהו, אז יש יותר תאונות. אז אוקיי, אז בואו עכשיו במקרה שלנו, כן. נעשה מטאפורה לעניין של העוגנים. אז בעצם, המהירות זה בעצם עוגן. צריך לנסוע 60 קמ"ש, צריך לנסוע 60 קמ"ש. זה עוגן כזה, כן. אז... לא, אתה צריך לזכור שזה 50 לפי החוק ו-60... ואתה אומר שזה בעצם גורם ליותר תאונות. אז יכול להיות שבמחשבה... העוגנים? לא, צריך להיות לך עוגן אחר. עוגן שאומר, אני נוסע לפי תנאי הדרך ותנאי הרכב ותנאי הכביש ותנאי מה שזה לא יהיה. כי זה המחויב יותר, זה המחויב. אבל שאומר לך 50 כמה, זה צורה, זה לא מהות. המהות זה לא 50, המהות זה שלא תעשה תאונה בסוף. אם לא תעשה תאונה, תיסע כמה בא לך. בתפיסה ההגיונית. אתה רוצה לדעת איך אתה יכול לשפר את היכולות. איך להגיע ליותר זרימה. איזה זרימה? איך הגענו לזה עכשיו? אם אנחנו מדברים על עוגנים, לשים עוגנים, אז אין זרימה. אז אתה לא זורם, נכון. מה יקרה אם הכל יזרום בקלות? לא יהיה משמעות למשחק. מה יקרה אם תגיע לעבודה ואתה טיק-טק תתרכז בהכל, טיק-טק תמצא את הפתרון המתאים, טיק-טק תשכנע את הבן אדם מה שאתה רוצה, טיק-טק תשכנע את הבוס שלך לתת לך את המשכורת גם בלי בכלל שתעבוד, וטיק-טק תשכנע את המוכר של הבית למכור את הבית בחינם בכלל, הכל תשיג טיק-טק, מה יקרה? לא יגלה משחק. יש לי זכות בחירה? אה? יש לי זכות בחירה? זאת אומרת, לפחות שלי את האופציה. כן, אני יכול. אבל אתה חושב שיהיה לך את האופציה ולא תשתמש בה? איזה אופציה? אם היה לך אופציה להשיג את כל המטרות שלך כל כך מהר, אתה חושב שלא היית משתמש בהם? היית משתמש. אתה רואה את עצמך שיש לך אופציה ואתה בכל זאת אומר, לא, אני אתאמץ. תראה, אתה חושב שתהיה לך אפשרות להשיג דברים מהר ואתה תגיד טוב טוב, לא צריך, בוא נשיג אותם לאט? אז מה הבעיה? אז אוקיי, אז אני לא אבחר. אז מה הבעיה? מה זאת אומרת? אז לא תבחר. אז לא יהיה משחק, לא יהיה חיים. אז לא יהיה חיים. למה אין חיים? אתה אומר שאני לא אבחר... כי אתה תשיג את כל המטרות שלך מהר מאוד ולא יישאר משחק. המשחק קיים בזכות זה שיש מטרות שאתה יכול להשיג לאט ויש מטרות שאתה משיג מהר. אם לא תוכל להשיג שום מטרה, אתה לא תשחק. אם תוכל להשיג את כל המטרות הכי מהר, גם לא תשחק. המשחק קיים בזכות האמצע. אבל אני חושב שלא חסר מטרות של... אפילו אם אני כל הזמן משיג אותן, כן. לא חסר מטרות למספר השנים שאני שקצור. חסר. לי. כי ככל שניתנו לך עוד יכולות, אתה גם תרצה יותר. אם עכשיו הייתי פותר לך את בעד הזיכרון, אני אומר לך, שתה את הכוס מים, מעכשיו אתה זוכר הכל. אתה חושב שהיית מסיים? היית מאוד שמח, ואחר כך אתה אומר, טוב, עכשיו אני רוצה עוד יכולת, עכשיו אני רוצה עוד יכולת. עד שנראה לי שבקצב שלך אתה תגיד, בסוף אני רוצה להיות אלוהים, אני רוצה שמה שאני רוצה יהיה. מה יקרה אם מה שאתה רוצה יהיה? אז ייגמר המשחק. אז זה לא בהכרח נכון. מה לא נכון? אני לא מסכים שבן אדם מחפש כל הזמן לטפס. מה, הוא כל הזמן רוצה לטפס? זה לא אומר כך נכון. אז מה אכפת לך? אז אל תטפס, תשאיר את זה איך שזה גרע. אתם רוצים מה שיש לך עכשיו. אתה מסוגל להיות מרוצה מה שיש לך עכשיו בלי לרצות יותר. כן? אז אמרנו, אתם מרוצה. אז מה אכפת לך? למה לך לשפר את הזיכרון, לשפר את זה? למה לך? כי זה באופן יחסי לעניין הזה, שבא לי במקום הזה, בא לי לשפר. יפה. אז אני אומר לך שאם תסיים את זה, יבוא לך לשפר ועוד משהו. אני רואה עתידות, נו.
בסדר, אין בעיה, אבל מה זה קשור לשאלה? זה כאילו לא קשור לשאלה. אני מסביר לך בשורה התחתונה שיש פה צמצום. יש דברים שקל לזכור, דברים שקשה לזכור. זה הכל. בזכות זה קיים העולם. אתה זוכר את מה שנראה לך יותר חשוב, לך כרגע, את מה שמשפיע עליך יותר, אתה פחות זוכר את מה שנראה לך פחות חשוב או פחות משמעותי לך כרגע. עד כדי כך שלפעמים אנשים זוכרים דברים שלא קרו. כי נראה להם שזה היה אמור לקרות, אז הם זוכרים שזה קרה, אבל זה לא קרה. אבל הם זוכרים שזה קרה. כי זה היה אמור לקרות, בעיניהם. למרות שזה לא קרה, אבל הם זוכרים שזה קרה, אבל זה לא קרה. מכירים את זה שפעמים שנגיד, קרה איזו סיטואטה, ואז חקרו את האנשים מה קרה, הם פשוט עשו השלמה של האינפורמציה, מה שהם חשבו.